באמת כיף פה, נורא כיף. ממש. טוב, אני ינון גרויסקופ, והעלמה שלצידי, עלמת החסד והחן והתופעה והקסם שלידי, היופי הקיצוני. מי אם לא רבית פלוטניק. זמרת של גלגלת, שדרנית 88, רדיו עכו, זהו, שכחתי משהו. אני רק אחדד שאני כאילו, שבין לבין אני גם די-ג'יי ברדיו ובתדר, אז כאילו אני מנגנת שם מוזיקת אלקטרו פאודר, וקצת טרש האוס כזה, ממש כאילו, וגם קצת אלמנטרי פרייז, זה ממש מגניב.